טוב, אז שלום כולם, כאן איתי. היום אנחנו במדריך קצר. מה זה סינמה 4D? מה עושים איתה? אני אראה איך עושים את הטקסט כזה מגניב, כמו שאני יודע לעשות. טוב, אז בואו נתחיל. סינמה 4D, תוכנה שאפשר לעשות באנימציות. כמו שאתם רואים, יש את זה, אפשר לעשות את האינטרואים. סרטונים, גם עם מיינקראפט אפשר לעשות. אני יודע איך לעשות עם מיינקראפט, אבל הגרסה הזאת, מה שאני הבנתי, שעדיין אין את הפלאגין. המיינקראפט זה פלאגין, עדיין אין את הפלאגין לגרסה הזאת. יש לגרסה סינמה 4D R13. מי שמוצא את זה וזה עובד לו, אני אשמח אם הוא יוכל לעזור לי, כי זה באמת יותר טוב מהגרסה הזאת. כאילו זה הכי חדישה, אבל לפעמים הכי חדשה זה לא הכי טוב. אז מעכשיו אני אומר לכם, אני לא יודע איך להתקין את הפלאגין. אני יודע משהו, לשים את סטיב במיינקראפט. זה קצת יותר מסובך, כי גם קשה להזיז לו את הדברים, את הידיים וכל זה. מסובך בקיצר. R13 עדיף, אני אומר. טוב, אז בואו נתחיל מהבסיס. אם אתם רוצים להגיד להזיז ככה, יש לכם אפשרות פה, אתם לוחצים ארוך ואז זה מה שקורה, ויש גם אפשרות ללחוץ Alt ארוך, ועם העכבר לטייל, ועם הגלגלת אפשר להתקרב, להתרחק לצדדים, כל מיני. כאן יש פייל ניו, כל מיני. טוב, בואו נתחיל. אם אתם רוצים טקסט, אני אומר לכם מה שאני יודע, מה שאני הבנתי. הולכים למוגרף, נראה לי לוחצים על מו טקסט, חכו שזה איתן. אז אני עכשיו נגיד נכתוב איתי פיסי. כאן תראו, אם אני עושה 50, בואו נחזיר את זה ל-20. תראו כאן למעלה את ההבדל. כשאני עושה 50, כמו שאתם רואים, האובי השתנה, ועכשיו זה ככה. הולכים לאלין, איך שלא קוראים לזה, ובמקום left אנחנו לוחצים על middle. עכשיו מסדרים את זה איך שרוצים, לוקחים קצת אחורה, לא. אפשר להזיז ככה גם, טוב. כמו שאתם רואים פה, זה הגודל של הכתב. אם אני אשים 250, הכתב יגדל 200, הכי טוב. כאן אתם יכולים גם עם החצים, ככל שאתם מורידים, כמו שאתם רואים, הכתב מתקרב, וכאן ככל שאתם מעלים הכתב מתרחק. אני לא אשים את זה על מינוסים, זה יותר יפה. מה שאתם רואים, פונט, נפתח לכם, יש לי קצת לאגים, נפתח לכם כל מיני רשימות מגניבות כאלה, שזה יהיה לאותיות. אני ממליץ על זה. זה כזה מגניב, קבלו. קטין לשים 170. תראו, זה כזה מגניב. נקרא את זה אחורה קצת. זה כזה מגניב. כמו שאתם רואים, יש לכם פה 3. פה אתם יכולים לראות ואתם רואים איך יראו את זה במסך שחור. כאן אתם כבר יכולים לשמור וגם לראות. טוב. איך שמים צבע? אתם הולכים פה לשורה הזאת, בוא נראה את ככה, לוחצים פעמיים רצוף וזה מה שנפתח, לוחצים שוב פעם, נכנסים לזה, כאן בוחרים צבע איזה שרוצים. אני אוהב את הסגול ורוד כאן, יפה. טוב, אז עוד לכאן שמבין, כתב סגול.
מה שאני יכול להראות לכם עוד יותר לעשות אפקטים. כמו שאתם רואים יש כאן גלור, אנחנו נעשה עליו V, כמו שאתם רואים זה עושה מין דבר זוהר כזה יפה, ופה אפשר לשחק עם זה, להעלות את זה, להוריד את זה. פה משחקים ואז אתם לוקחים שוב פעם את זה, מדביקים לכאן, ובואו נראה מה יצא עכשיו. כמו שאתם רואים, טוב בואו נראה לי קצת מקרוב מה זה פה. כמו שאתם רואים, תראו איך זה יצא זוהר, זה עשה כאילו כמו מאחורי דבר יפה כזה, ממש, אבל ממש יפה, זה מגניב, תשאלו אותי, אני אוהב את זה, קבלו, נראה לי גם אתם תאהבו את זה, תראו זה כזה, ואפשר גם לעשות שתי צבעים איכשהו קטלני, אתם הולכים איפה שאתם רואים כאן את ה-More Text, עושים Ctrl C, עושים על זה Ctrl, אפשר גם ככה ו-Ctrl V, ואז יוצר שתיים כאלה. אנחנו ניקח אחד, את זה. אנחנו עושים עוד אחד ככה, Color, אנחנו נעשה עכשיו ורוד. ניקח את הוורוד הכי חזק. נעשה לו גלו, נסמן, ניכנס לזה. נעשה לו גם דברים יפים. נסגור. אז יש לנו שתיים, כמו שאתם רואים. אנחנו ניקח את הוורוד ונדביק את הוורוד על זה, על המאחורה. עכשיו ניקח את זה, נלחץ עליו, כמו שאתם רואים אפשר ללחוץ. נלחץ על זה ונצמיד אותו לכאן. כמו שאתם רואים זה לא יוצא הכי יפה כאן, אבל פה שימו לב. אולי אתם לא רואים ממש את הוורוד, הסגול. מה שכן, זה לא צריך לראות, זה מתערבב וזה יוצר צבע יפה. תראו כאן ורוד, סגול. כמו שכן, אתם יכולים גם לשחק עם זה, נגיד, הנה ככה, נגיד, אתם רואים, זה קצת שיחק עם איזה יוזיז. אפשר לעשות ככה אפילו, קצת יהיה מוזר. הנה, כמו שאתם רואים, זה מוזר. אני מעדיף פשוט לעשות אחד על אחד. כן, זה כזה מגניב. אני אוהב את זה אישית. וכן, אני עושה דברים כאלה לילדים. מי שרוצה שאני עושה לו, אני עושה בחינם. כבר כמה ילדים, אני עשיתי כבר לכמה ילדים שביקשו ממני. בואו נראה, יש לי עוד משהו להראות. אנחנו, יש כאן, כמו שאתם רואים, כאן אפשר להזיז ככה, וואו, בואו נראה איך ככה זה יהיה. וואי, איזה קטלני, איזה קול. וואי, טוב, אז אנחנו נלך, נלחץ נגיד על זה, הולכים ל... רגע בואו נחזיר. סבבה, אנחנו לוחצים על זה. בואו נפריד אותם, הנה ככה. את זה אנחנו עושים פה ואת זה פה. אנחנו עם הסגול עכשיו. הולכים לקאפס, כמו שאתם רואים, סטארט, קאפס. אנחנו נסמן את הפילט. כמו שאתם רואים זה יצר כזה מין משהו כזה, אני לא יודע איך להסביר את זה, ופה אפשר לשחק עם הדבר הזה, ותראו איך זה יוצא כאן. פה זה יוצא כזה מין מפורק, כאילו פירקו אותו. וואי, זה כמו שאתם רואים מגדיל, הבלו, זה נראה כאילו מאיזה מפורק קטלני. אפשר כאן פילט קאפ, שזה עוד אפשרות. שמו, זה תוכנה קטלנית,
קבלו, איזה יופי. איזה יופי. טוב, אז עד לכאן הסרטון. מקווה שאני עוזר לכם, חברים. אני... באו אליי כאן הילדים ואמרו לי שאני באמת עוזר להם, וזה ממש כיף לשמוע. אני אמשיך ככה בערוץ. אני מקווה ש... לאט לאט אני אדע גם יותר לעשות עריכות. אני מקווה שבעתיד אני גם אדע לעשות אינטרו, ואני אעשה גם אינטרו. אני לא יודע אם בכסף, כי בכל זאת אני לא עובד בשביל כסף. כאילו מה? אני לא, כסף לא מעניין אותי. מה שכן חשוב לי שהצופים שלי, אני יהיה איתם בקשר, הם יאהבו אותי ואני אוהב אותם, וככה זה הכי טוב. לא שלא יהיה צופים שהם כועסים או משהו בגלל הגיבווי. יש כאלה שאתם יודעים, הם כועסים לפעמים בגלל הגיבווי. אין מה לחוס, חברים, זה לא נורא. פעם הבאה אתם יכולים תמיד לזכות, זה לא סוף העולם. הלוואי שהייתי יכול להביא לכולכם, אבל יש חכיכת זוכה, חבל. אתם גם יכולים לקנות את המשחק, זה, אתם יודעים, זה לא הרבה כסף, תלוי איזה משחק. טוב, אז עד כאן היה סרטון. אם אהבתם, תנו בלייק. אם אתם רוצים להמשיך להתקן בערוץ, תנו סאב. אז עד לפעם הבאה, חברים. יאללה, ביי.